זה פסל שמשואה לתקומה, שנמצא, האורגינל נמצא במפעל מסקו בפולין, איפה שנרצחו כ-25,000,000 יהודים, ועכשיו הם עובדים עם רפאל, והם הסכימו לשים במוזיאון שלהם פינת התייחדות עם השואה. אז עשיתי את זה ב-2014. אז זה חדש? כן. והוא מוצג שם? זה נמצא שם, ואני הייתי לעשרת עלות, וכיוונו את זה כשהייתה משלחת של רפאל לפולין, ככה שהיה טקס עם הרבה אנשים, והיה מעניין מאוד. מה אתה אומר על את החוק שאני שמעתי עליו, ששלוש שנות מאסר עם מי שישים את... ישים את הפולנים, אבל טוב. כשהיהודים נרצחו במסקו, המפעל ניתן על ידי היטלר לאחד הנאצים החשובים, והוא הפעיל את זה בתור מפעל נשק ותחמושת. אז הייתה שם מחלקה שהיו ממלאים מוקשים ימיים בחומר נפץ שהיה רעיל לגמרי. עכשיו כל מי שעבד שם היו לו בגדי הגנה. ליהודים לא היה בגדי הגנה. אז תוך שבועיים, שלושה הם הצהיבו ומתו. עכשיו המפעל גם עשה תחמושת לרובים ולמקלעים. אז לפעמים היו לוקחים את היהודים שכבר היו חדשים, היו לוקחים אותם ליער והיו מותקים עליהם עם התחמושת טובה. וואו, איזה סיפור, איך אתה ידעת את זה הכל? אני הייתי במפעל, אני מכיר את זה. פשוט אחר כך אתה ידעת את הסיפור הזה. זה באמת, אז מי שנרצחו זה שעבדו שם בעצם, כן? כן, כן. אז חלק נרצחו בגלל הרעלה מהחומר הכימי וחלק... מזה שניסו עליהם את התחמושת. אוי, זה ממש באמת נראה. איך, מה אנחנו רואים פה? זה פסל מהברונזה. זהו. כן, איך, מה אנחנו רואים פה? זה פסל מהברונזה ויש שנים של השואה, כן? זה שנות השואה בפולין מ-39 עד 45, ושנו הטלאי הצהוב יהודה, שממנו יורדת או דמעה או טיפת דם, ומהשריפה יוצאת תקומת ישראל. ובאמת, משה פרלמן שאל אותך, איך הצלחת לעבור הכל זה? זה צריך הרבה כוח, גם פיזי, גם נפשי. תגיד את האמת, באמת זה אי אפשר... זה אי אפשר לרגל אחד, כי נגיד מיהדות ליטה נשארו 5%, אבל אני בשטוטהוף הייתי בקבוצה של 514, שממנה רק 7 ניצלו, אני אומרת, אנחנו פחות מ1.5%. אז איזה סוד? איך אתה אומר? מה אתה חשבת? בבקשה. איזה סוד? אני לא יודעת. כשמסרת את העדות ביד ושם, הייתה לי מראיינת שלא הייתה מעניינת, לא כלום. אבל בפעם השנייה שהייתי שם, נתתי לה טרמפ לירושלים, ואז היא שאלה אותי את השאלה היחידה לעניין. היא שאלה אותי, אתם הייתם אומללים בזמן השואה? אני נשארתי עם פה ברור. זאת אומרת, אומללים, מי שהיה אומלל לא חי יותר מיום או יומיים. רק מי שהיה אופטימיסט מהתחלה עד הסוף יכול היה להישאר. אנחנו לא היינו אומללים, אנחנו הישראלים עסוקים להישאר בחיים בעוד שעה, בעוד יום. בדברים פרקטיים. ועם רע. גם הרע בסיגות. ואחר כך המשכת בעבודה, באמת עבודה, עבודה. לא, קודם הייתי בפלמ"ח, אני נלחמתי, גם מהגדוד החמישי נהרגו 22%. 22% מהחבר'ה שלנו הם בקריית ענבים. הבנתי. לא, יש הרבה סיפורים. אני הייתי בין כמה יהודים אחרונים בבאבל וואד, בשער הגיא, כשנסגר המצור. יש סיפורים.